25, קרו הרבה דברים, קרה חוקי נימברג, מצד אחד, מצד שני, הבית מסחר פשט את הרגל, כמו שאומרים. אחרי הבמית שלי, הורים כבר החליטו, עולים ליד ישראל. אני יודע שהייתי בטיפול לרחבי שיניים, אם זה טיפול לקרוא אותו לאיזה מחנה ריכוז, ודאי, ישראל נשרוק כמו שהיו. ב-35, אחרי קרו נימברג, זה היה ברור, היה צריך להיות ברור לכולם, אבל זה לא, הבעיה הייתה לצאת. זאת אומרת, להיכנס לאיזה מקום. זה לא פשוט. היה ברור שאתם רוצים ללכת לארץ ישראל? כן, כן. זה ב-36 מטה. למה לא למקום אחר? אני יודע מה, לאמריקה? לא, לא, לא. לא, זה מאוד מלאב. אם מוכרים, אנחנו נדע ישראל. אז ירי בנובמבר, בבוקר נקמתי, הרזיל את בית כנסת, אני בא קרוב לבית כנסת, באו אנשים לקראתי, אמרו, הכל צגוע, בית כנסת פוער, אמרו שעשו לי כהל, שכל הכי ילך הביתה. ניצפתי במותם טילים, זה מה שאני זוכר. שומעים רעש, רעש המולה, נגמר האש, לא יודע כמה, איזה אססוף, עולים בחדר מרתיקות, שפו עשינו בבית כל מה שאפשר לשבור. מה שאפשר לשחוק מהחלונות צעקו למטה, במקום שאלו איפה אבא, אמרנו בית חולים, תפנו, אמרנו, טוב, תחכה, אנחנו נקרב אותו. בסופו לקרב אותנו, נלבוש מעיל משהו, לא, לא, עם הסינרים, כמו שהייתה במטבח ככה. הלכנו באי הזה, הגענו לרחוב שהולך כיוון הריין, בא לי בראש, יסחקו אותנו לנהר, וזהו, כמה לסיפור. פתאום הם פנו ימינה, לכיוון תחנת המשטרה, אז נעקרתי. ובא למשטרה, למשטרה צעק עליהם, מה הבאת? מה הבאת אותנו? טוב, תלכו הביתה. הלכנו בזיקוף משהו, הגענו הביתה, היינו על הבית, בבית אחמר, אחמר גדולה של דברים. צעקו מחוץ מהחלונות, כל מה שמצאו, כיסאות, לא, לא, לא. טוב, אם אין מה לעשות, נחפש משהו שלקחת הביתה, מה שהיה טוב. אבא רץ לי מהבית, חטא קצת רצה לבוא הביתה. אז הנהג אומר, אבא בחוץ, מה הולך? תתן לי, פה אני יכול לרדת, אני לא רוצה יותר. ובא שכנה אחת, תפסלת בחר בבעלה. אתה כאן, אתה לא יכול ללכת. תלך שם יגעו אותך. אז אבא לאט לאט ימין שגם היא צודקת וחסה חזרה לבית חולים. עכשיו דיברו עד ביציאה. עכשיו אמרו שאף צריך לדבוח, אבל לאן? אין לאן לדבוח.